היה אצלנו בשכונה האדמו"ר מבקשי אמונה. הוא אח של המשפחה של רבי אהרון ראטה עליו השלום, נכד שלו. הוא עשה טיש בליל שבת, ישבתי איתו מ-10 בלילה עד 1:30 בלילה. אבותיי, הוא אמר דבר מדהים בטיש, אהבתי את זה. הוא אמר בשם האדמו"ר מסלונים כמדומני. הוא אמר, אנחנו אומרים בויברך דוד, אשר אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם. ומצאת את לבבו נאמן לפניך. שואל, למה בחרת באברהם ולא בחרת באברהם? הרי השם שלו השתנה, מה השארת את זה אברהם? אשר בחרת באברהם, למה באברהם? שאלה גדולה. תשמעו תשובה שהוא ענה נפלאה, אומר האדמו"ר מסלונים. אשר בחרת באברהם, הוא אומר הרב, אברהם זה היה התחלה שלו, זה היה זמן הניסיונות, זה היה זמן ההתמודדויות. שם השם בחר בו. לא כשהוא נהיה אברהם. כשאתה אברהם כבר ונהיית צדיק גדול, זה כבר משהו אחר. אז אתה כבר בפנים. אתה יודע במה אני בוחר? בזמנים הקשים שלך. בזמנים שלא הולך לך. בזמנים שיש לך חושך, ענן וערפל. איפה החושך הענן והערפל אשר שם האלוקים? שם בחושך! איפה שלא מסתדר לך. שם הוא נמצא. אשר בחרת באברהם. אשר בחרת באברהם. איי, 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 איפה הוא בחר? אומר אברהם ראשי תיבות, שבחרת באברהם, אברהם ראשי תיבות רבות מחשבות בלב איש. שם בחר בך השם, שיהיה לך מלא מחשבות בראש, מלא בלבולים. מלא תהיות, מה פתאום, מי אמר, כן כדאי, לא כדאי, מה אתה אומר? רבות מחשבות בלב איש ועצת השם, איתה קום, קום אח שלי, תעשה מהדמיונות שלך, תעשה מה שהשם אומר. תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אל תיכנס למחשבות. דע לך, המחשבות הן אלה שמרחיקות האדם מבוראו. אחים יקרים, דעו לכם כמה שיש יותר קושי, אתה יותר קרוב לדלת. עוד יותר קשה הצפונות לפענח אותם, אתה יותר קרוב לאוצר. עוד יותר קשה עד שאתה מפרק את האחרון שבהם, ווואו, רואה פני המלך.